יש ממרה בעולם, כגודל הציפיות כך גודל האכזבות. היום אנחנו צריכים לדעת, כמו שאמרנו והזכרנו את זה כמה וכמה פעמים, הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו למהלך חדש, מהלך שהוא מתגלה בעולם. יש לזה משמעויות מאוד מאוד עמוקות, וגם זה הסיבה שקורים מאורעות כל כך חריפים. אחד הדברים של ההשלכה של התגלות הבורא בעולם זה שהקדוש ברוך הוא אומר לנו, אל תצפו מאף אחד שום דבר, גם מהאנשים הקרובים אלינו, גם מהחברים שלנו, בוודאי ובוודאי לא מראש הממשלה ולא מאף אדם, תסמכו עליי, למעט בציפיות ובתלות בבני אדם, ועל ידי זה אנחנו נמנע מעצמנו הרבה מאוד אכזבות. ועד רבה, והעבודה שלנו כלפי הבני אדם זה להיות בבחינת נותנים ולא בבחינת מקבלים, כמו שידוע היסוד העמוק הזה של בעל הסולם שאומר, כל העבודה של האדם בעולם הזה זה להיות נותן, שאנחנו נהיה בבחינת מקבלים על מנת לתת לזולת. לא לצפות מה אנחנו מקבלים מהזולת, אלא לראות מה אנחנו יכולים לתת לזולת. ומניסיון, אני חושב שכל אחד יכול לראות את זה, כמה בעיות של שלום בית היו נמנעות אם היינו מאמצים את זה ומשיבים את זה ללב, את הנקודה הזאת. כמה אכזבות מחברים בעבודה, בחברה שלנו, במשפחה שלנו, הקרובים והרחוקים, כמה אכזבות וצער היה נמנע מאיתנו אם היינו יודעים שעבודתנו ומעשינו זה להיות מקבלים מהקדוש ברוך הוא על מנת לתת לזולת. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.